שימו לב טוב, בתורה, פרשה עקב, פתחנו ספר תורה. תקשיבו עכשיו לפצצה. וכתוב פסוק ככה, למען ענותך, לנסותך, לדעת את אשר בלבביך. השם אומר, אני מענה אותך, אני מייסר אותך, אני נותן לך קשיים. יש לך לפעמים דיכאונות, מחשבות לא טובות עוברות עליך. אתה יודע למה? דבר אחד. אני עוצר אותך בפרנסה, למה? דבר אחד. פתאום אשתך משתגעת בבית, צועקת עליך, אתה לא עושה כלום, למה? בעלך מגיע, לא רוצה לעזור לך בשבת. בונה, הולך, יושן, את, מה קורה פה? תעזור לי, הילדים, מקלחות, למה אתה לא נותן יד? כל זה למה? דבר אחד, שימו לב מה כתוב. למען ענותך, לנסותך, לדעת את אשר בלבביך, התשמור מצוותיו אם לא. אומר האדמור מקומרנה, איך כתוב, כתוב בתורה מצוותיו? כתוב בלי יוד, מצוותו. והתורה שלנו לא סתם כותבת מצוותו, והחזן בקריאה בתורה איך קורה? מצוותיו. למה בתורה כתוב מצוותו ואנחנו קוראים, אם קוראים את זה עכשיו בציבור, בתורה, צריך להגיד מצוותיו. לא כתוב עם יוד, מצוותו כתוב. אומר האדמור מקומרנה, שתדע לך שכל המצוות, מצוותיו, הן תלויות במצווה אחת. מצוות האמונה. האם אתה מאמין שכל מה שאני עושה איתך זה מאהבה גדולה בחמלה, בידיים הכי רחמניות שיש, או לא? האם אתה שואל למה? למה בורא עולם? או ככה מגיע לי, הכל לטובה. האם אתה חי בתחושת פספוס? פספסתי פה בעולם, תשמע, מה יהיה איתי, למה הפרנסה שלי ככה, הוא ככה טוב, אצלו הכל זורם, תראה את האישה שלו, תראה איזה יופי, איך היא קמה, מכינה לו, קופצת, עומדת בשבילו, עושה סלטות, מה איתי אני? או את מסתכלת על החברה שלך, תראה איך בעלם, מה זה? בעלה כל כך מעריך אותה, נותן לה, עוזר לה. ומה יהיה איתי, כבוד הרב? אני כבר בן 28, יש לי ניסיונות, חבר שלי כבר בן 24, מצא את אשתו, התחתן, אני עדיין תקוע, מאישה לאישה, מנפילה לנפילה, משמירת הברית, מנסיעות לחול, כל פעם קבל רגליים קרות, נופל, קם. למה אני ככה? דבר אחד. הכל זה השם, והכל זה לטובתך. אין בעולם הזה, תכניסו את זה טוב לראש. אין בעולם הזה סתם. אומר הנביא ירמיה, גדול העצה ורב העליליה. מה זאת אומרת? אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם, לתת לאיש כדרכיו, כפרי מעל עליו. את מקבלת מה שאת מבשלת. מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת. ומי שלא טרח בערב שבת, יאכל אותה בשבת, אחי. אם אתה עשית לעצמך סיר, מה שבסיר אתה תאכל. אין כזה דבר למה השם עשה לי. למה השם עשה לי, תפשפש במעשיך. השם יתברך עושה איתך מה שאתה עושה לעצמך.